שלום לכולם, ערב מבורך, ואנחנו עוד פעם בראשית. זה קשה להאמין, נכון? התנועה הזאת של, וזאת הברכה לעיני כל ישראל, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זאת תנועה שיש לה איזושהי התעוררות נורא נורא מיוחדת. זאת אומרת, אולי אני אראה השנה משהו אחר, אני אתחדש, המשקפיים שלי אחרות, העיניים שלי אחרות, הנפש שלי אחרת, אני מתחדש, השנה היא שנה אחרת, והתורה היא אותה תורה, ומה שאני מוצא בה, מה שאני מחפש בה, היא מתוך המציאות שלי, מתוך החוויה שלי, אני מנסה לגלות פנים בתורה. ואתם יודעים, לגלות פנים בתורה בזמן ככה שאתה אומר שזה יהיה מדויק, שזה יהיה נכון, הפרשנות היא אינסופית, ואנחנו מתחדשים איתה, ואני מתפלל על הדבר הזה יחד איתכם, שיהיה לנו לסיבוב טוב. אני לא צריך להגיד לכם שאנחנו עכשיו, ממש בימים אלה, אנחנו מסיימים את ספר דברים ב-929, ובשבוע הבא אנחנו מתחילים, לא מבראשית, אלא מתחילים מיהושע. זה דבר כל כך מיוחד, אני רוצה להגיד לכל מי שנמצא כאן, תנסו את זה. אני אומר ברצינות, לא על חשבון פרשת שבוע. אני אף פעם לא מבקש לחבל במוצר מוביל, אלא לייצר לידו את המוצר הנלווה. 929 לא מתחרה בפרשת שבוע. 929 מייצר תנועה שהיא מעבר, שהיא הולכת אל תוככי הסיפור הריאלי. אם אני חושב על חמישה חומשי תורה, חמישה חומשי תורה מספרים את סיפור החזון, סיפור הראשית, אם תרצו אפילו את המיתולוגיות הגדולות, את סיפורי הטרום היסטוריה של העם שלנו, וכשעוברים ליהושע, חוצים את הירדן, נכנסים כבר כאומה לארץ. עם כל מה שיש, עם כל הפוליטיקה, כן, עם כל האתגרים של, מה אני אגיד, לפני בחירות, אנחנו, איך נראה מנהיג יהושע לעומת המנהיג משה? האם אנחנו מחפשים רק את השמש הגדולה או מסתדרים גם עם הירח? השאלות של ספרי הנביאים הן שונות לגמרי מחמישה חומשי תורה, ולכן זה אתגר ענק ענק, ואני רק יכול לעורר את כולכם, בואו תעשו את זה בסביבה שלכם, הורים עם ילדים, סבים וסבתות עם נכדים, חברותות בכל הגילאים. לא צריך לפחד מזה, זאת הזמנה למנה יומית. חמישה ימים בשבוע, ראשון עד חמישי, מנה ועוד מנה ועוד מנה, אז בעזרת השם, בראש חודש חשוון למד בתשרי, ב-25 לחודש, יום שלישי הבא, אנחנו ביהושע. עד אז, אנחנו בינתיים ממשיכים בראשית. וכשאני פותח את בראשית מההתחלה, אז אני שואל את עצמי לאן אני הולך, ודבר ראשון אני אומר, שיש לנו תמיד, אני מבקש, מזמין אתכם, לא לפחד להקדיש את השיעור לרפואה, לבקשה. זה לא איזה מגיה, זה לא איזה משהו מסתורי, זה רק פשוט שאנחנו מכוונים את ליבנו, ודרך הכוונת הלב, אנחנו מייצרים כאן בדרך הזום קשר עוד יותר אינטימי בינינו לבין עצמנו. אז אחת מהלומדות הכי הכי קבועות שלנו, שירלי שריד, מספרת על חבר ילדות, חבר קרוב, שעבר השתלת כליה, והוא נמצא במצב קצת מאתגר וקצת מסובך, ולחבר קוראים אנדרי בן דינה, אנדרי איסבי, ואנחנו משגרים לו מכאן, דרכך שירלי, תפילה לרפואה, שיעלה ההשתלה, תיקלט יפה, ושהוא יתאושש ויתחזק, ו... בעזרת השם, יתחיל את השנה בבריאות ובטוב. אז עכשיו אני רוצה רק לשתף שאני מדפדף לפני הכנה לשיעור. נכון, אני מדפדף בכל הספרים שיש לי כפרשנות לפרשת שבוע, ואני מנסה להגיד מה מדבר אליי, בתוך החוויה הגדולה הזאת של פרשת בראשית. אני לא מדבר על ספר בראשית, אלא על החוויה הגדולה של פרשת בראשית, שמדברת על מה? מדברת קודם כל על בריאה, מדברת על גן עדן, מדברת על האדם וחווה עם הנחש, מדברת על הרצח הראשון, על קין והבל, מדברת על שושלת הדורות, ספר תולדות אדם, עד שמגיעים לנוח. ומתוך כל הדבר הזה,
אני מוצא את עצמי פעם ועוד פעם ועוד פעם, תמיד. אני לא יודע להגיד את ההסבר לזה, אבל אני תמיד מוצא את עצמי חוזר אל האדם שהוא מחוץ לגן עדן. כאילו נוח תמיד לחשוב, בואו ניכנס לעדן, בואו ניכנס לאיזה בועה כזאת של עדן, שיש לנו איזה מציאות שמימית, פסטורלית שכזאת, ואני לא, אני דוחף את עצמי החוצה מגן העדן להיכנס אל הארץ. זה לא רק הבחירה שלי ללכת ליהושע ושופטים עוד מעט, אלא גם בתוך התורה עצמה. גם בתוך התורה לנסות לחוות את חוויית הארץ, חוויית החיים עצמם, ובתוך חוויית החיים עצמם אני בוחר את הלימוד היום להקדיש לקין, אבל לא לסיפור הרצח. את זה, אם אני זוכר נכון, את זה עשיתי בשנה שעברה, שדיברתי על המושג הזה של וייחר לקין מאוד ויפלו פניו. כששאלתי, אני צריך רק, אני אגיד את זה בקיצור, שאלתי שאלות מאוד מאוד קשות. שאלתי את השאלה של למה באמת האלוהים דחה את המנחה שהביא קין, נכון, מפרי אדמתו הוא הביא את המנחה, ולמה הוא העדיף את של הבל, ואתם יודעים שהפרשנים שרצו להצדיק כאילו את האלוהים, אז הם נתנו לנו מענה, והמענה שלהם היה שהבל הביא רק את הבררה, שקין הביא את הבררה, ושהבל הביא את הטוב, אבל זה כבר פרשנות שהיא, אפשר להגיד, מצדיקת אלוהים, נכון? שזה איזושהי גישה שאומרת, אלוהים הוא הטוב, אלוהים הוא הצודק, ואם אלוהים לא רצה את מנחתו של קין, כנראה היה שם משהו לא טוב. אני בוחר לא ללכת בדרך הזאת, אני בוחר להישאר באופן כללי עם הרבה סימני שאלה. חלק מסמני השאלה אומרים, אני לא יודע למה, למה דווקא קין נדחה מפני הנשיאת פנים, כשהוא זה שסלל את הדרך למושג של להביא מנחה. זה לא הבל המציא, זה קין. קין המציא את המנחה, ובתוך הדבר הזה אני באמת מנסה ככה לעטוף את קין בהבנה שכשנפלו פניו זה לא היה סתם, נפלו פניו כי היה סיבה למה נפלו פניו. נפלו פניו זה אומר שהוא נכנס לתוך מרה שחורה, שהוא נכנס לתוך מצב שלי מצוקה, והוא לא יצא מזה. זאת אומרת, מה שנתן לו האלוהים כמפתח אומר, הלא אם תיטיב סט, ואם לא תיטיב לפתח חטאת רובץ, אליך תשוקתו ואתה תמשול. כאילו אומר לו אלוהים, אתה יכול לצאת מזה, אתה יכול לבחור, אבל אנחנו יודעים שלא כל אדם מסוגל לצאת מזה, והוא יידרדר. המציאות של הרצח היא מציאות שמדרדרת אותו, מדרדרת אותו מנפילת הפנים אל המקום שבו הוא לא מצליח לשאת את עצמו. ומתוך המציאות הזאת הוא מביא את עצמו לאיזושהי אגרסיביות קשה. אני חושב שזה הכעס הפנימי שבער בו והוליד מתוך המפגש עם האח. האח הראה לו מין תמונת מראה של חוסר השוויון בעולם, של חוסר הצדק בעולם, ומתוך הדבר הזה הוא הולך ופוגע באחיו, ואז פונה השם אל קין, ואומר לו, אי הבל אחיך, והוא עונה לו, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, וזה רגע שבו אנחנו באמת מחזיקים את הדמות הקשה של, הדמות הקשה של קין, כשאנחנו באים ואומרים, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, שם אנחנו רואים את הדמות המנוכרת, את הדמות שלא נושאת באחריות, הדמות שמנוכרת לאח שלו, והקול שנשמע ממענה האלוהים, מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. היא לא מדברת על הרצח, היא מדברת על האטימות של קין, היא מדברת על המקום שבו קין איבד את זה לגמרי. זאת אומרת, המרירה השחורה של הסתר הפנים דרדרה אותו עד לתאום, והתאום הזו הוציאה מתוכו את הרוע המזוקק ביותר, הרוע המנוכר שרוצח את אח שלו, ואומר, אין לי שום אחריות עליו. השומר הכי אנוכי זה הביטוי הכי הכי כותבי למקום שאדם משוחרר מאחריות קהילתית. אין קהילה, יש רק נרקסיזם, אני ואין בלתי. זאת המהות של הרצח הגדול, הרצח הראשון שמוביל אותנו, ומכאן אני רוצה להמשיך הלאה.
מכאן אני רוצה להמשיך הלאה, כי עד כאן אני חושב שדיברנו בשנה שעברה. ועכשיו אני רוצה להגיע אל המקום שבו אנחנו נוגעים בנגיעה במה שעושה קין אחרי שאלוהים אומר לו, נא ונא תהיה בארץ, אחרי שהוא מגרש אותו מעל פני האדמה, אחרי שהוא אומר לו, אין לנו שום ממש, כאילו העונש הוא דרדור מוחלט מפני האלוהים. מתוך הנקודה הזאת אני מבקש להיכנס יחד איתכם אל מה עושה עם זה קין. בשביל זה אנחנו, ברשותכם, ניכנס אל הפרק, בסדר? אנחנו נמצאים בפרק ד', אני אכנס רק לפסוקים הרלוונטיים לנו, בסדר? תסתכלו בבקשה, אם אני מסתכל בתנ״ך עצמו, בסדר? המענה של אלוהים זה שהוא אומר לו ארור, נכון? ארור אתה מן האדמה אשר פצתה את פיה, לקחת את דמי אחיך מידיך, כי תעבוד את האדמה, לא תוסיף תת כוחה לך, נא ונא תהיה בארץ. זה העונש האלוהי. התגובה של קין, ויאמר קין אל אדוני, גדול עווני מנשוא. הן גירשת אותי היום מעל פני האדמה, ומפניך אסתר, והייתי נע ונד בארץ, והכל מוצאי יארגני. כלומר, הטענה של קין כלפי אלוהים, אני רצחתי, אבל עשיתי עוון, אבל עכשיו מה אתה עושה איתי? אתה רוצח אותי? כלומר, המענה הוא רצח, והתשובה יכולה להיות כן. למה? כי כשנגיע לפרשת נוח, אנחנו נזכור את הפסוק שאומר, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. זה הפסוק, לא יודע אם מותר לי להגיד, פסוק חשוב בתורה, אני יודע שאי אפשר להגיד הפסוק הכי חשוב בתורה, אבל המשפט הזה שאומר, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם, אני חושב שאת הדבר הזה, אני שם את זה לנו מול העיניים כרגע, בסדר? מתוך פרשת נוח, שאומר האלוהים ככה, כלומר, כשהוא מרשה, אני רק סוגר את זה, בסדר? כשבעצם יש היתר לאדם לאכול בשר. למה לאכול בשר? כי האדם הוא מוגבל, בסדר? אבל בשר בנפשו דמו לא תאכלו, ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש. מיד כל חיה אדרשנו, מיד האדם, מיד איש אחיו, אדרוש את נפש האדם. כאן זה כאילו כתוב הכי במפורש, שבאופן עקרוני, אם היינו שואלים מהו עונשו של קין על רציחת הבל, התשובה הייתה, מיד איש אחיו, אדרוש את נפש האדם, ושופך דם האדם באדם. דמו יישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. אני אומר, אני סוגר שנייה את המסך, אני רוצה להגיד דברים נורא נורא פשוטים. לפי העיקרון המקראי הזה, אדם ששפך דם, מאבד את זכות הקיום שלו על פני האדמה. ככה פשוט. אדם ששפך דם, מאבד את צלם האלוהים שבו. עכשיו אנחנו יודעים, יש רצח בשגגה, יש אנוס, יש אדם שמצא את עצמו בסיטואציה, ועליו לא מדובר. נכון, אנחנו דיברנו בעבר על המושג של עיר מקלט, שאדם שנקלע, נכון, שהוא שגג, אשר לא צדה, והאלוהים הנה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. אנחנו לא באים בחשבון עם אדם שנפלו לידיו סיטואציות כאלה שהובילו אותו לשפיכת דם, לא במזיד. כוונה רוצח במזיד, במודעות גמורה, בכוונה שהרוע גואש מתוכו והופך אותו להיות שופך דם אדם באדם. זה אדם שאומרת לו התורה, אתה איבדת את זה, איבדת את זה, ובאופן עקרוני היית צריך להישפט לדין מוות. עכשיו אני אגיד עוד סוגריים, בסדר? אני לא נכנס בכלל לתוך הדיון הקשה מאוד של עונש מוות למחבלים, טרוריסטים, עונש מוות לרוצחים, עונש מוות לאנסים, עונש מוות למי ששפך דם אדם באדם. אמרתי אנסים לא בטעות, בגלל שהתורה אומרת שכאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה, עונש שווה רצח. ולכן, עקרונית אומרת התורה, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. זאת אומרת, המוסר של התורה, של חמישה חומשי תורה, וגם של הפרקים של הספרים אחר כך, זה שאדם שפגע באדם במזיד, איבד את צלם האלוהים שבו.
ולכן דינו מוות, זה נקרא עונש מוות. היום כשאנחנו מתערערים מאוד בסוגיה ששואלים את עצמנו, האם עונש מוות הוא דבר נכון, האם הוא דבר ראוי, האם הוא דבר מגונה, כשאתה שואל על מדינות שלמות בעולם, כשאתה שואל מה זה הדבר הזה עונש מוות, אנחנו מפחדים, צריך להגיד את האמת, אנחנו מפחדים בעיקר מעצמנו. אנחנו מפחדים שאצבע קלה על ההגל, או נכון, על ההדק, הופכת אותנו להיות אנשים שבגלל כל מיני שיקולים עושים טעויות. אנחנו מפחדים משיקול הדעת המוטעה שלנו, ולכן אנחנו מנסים למזער את הדבר הזה שנקרא עונש מוות. אבל עקרונית, כשקין שואל את הקדוש ברוך הוא, ואני חוזר לפסוקים, כשקין שואל את הקדוש ברוך הוא, גדול עווני מנשוא, אין גרשת אותי היום מעל פני האדמה ומפניך אסתה, והייתי נע ונד בארץ והיה כל מוציא ארגני, מה עקרונית היה צריך להיות המענה האלוהי? נכון, נכון, גדול עוונך מנשוא, אתה שפכת דם נקי ואין לך כפרה, אבל באופן פלאי מאוד, המענה של השם לקין הוא הפוך. המענה של השם לקין אומר לו לא, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם, וישם אדוני לקין אות לבלתי הקוט אותו כל מוצאו. בואו ניכנס רגע לפסוק הזה, כי הוא חשוב, בסדר? אני אולי נשים אותו מול העיניים שלנו, בסדר? וניכנס לפרשנות שלו. אוקיי, תסתכלו על הפסוק, ויאמר לו השם, פסוק תתוו, ויאמר לו השם, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם, וישם השם לקין אות, לבלתי הקוט אותו כל מוצאו. זאת אומרת, אות קין, שאנחנו אומרים היום בשפה המדוברת שלנו, זה אות קלון. אות קין של התורה זה אות הגנה. תסתכלו בבקשה ברש"י בצד שמאל של המסך, נכון? חלילה שלא יעבור שיעור שאנחנו לא נותנים את רש"י כמות שהוא. לכן כל הורי קין, אומר רש"י, זה אחד מן המקראות שקיצרו דבריהם, ורמזו ולא פרשו. זאת אומרת, כאילו הקריאה התחבירית פה היא חסרה. ויאמר לו השם, לכן כל הורי קין שבעתיים יוקם, לכן כל הורי קין מה? אומר רש"י, לכן, כל הורג קין לשון גערה, כה יעשה לו, כה יעשה לו, כאילו חסר, לכן כל הורג קין יענש, שבעתיים יוקם, אתם רואים את המילה שבעתיים, כלומר אתה צודק, לכן כל הורג קין, אומר השם לקין, בגלל מה שאתה אמרת, אני רוצה להגן עליך, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם, לשון גערה, כה יעשה לו, כך וכך עונשו, מה יהיה עונשו? שבעתיים יוקם, ולא פרש את עונשו, אומר רש"י. מה זה שבעתיים יוקם? איני רוצה להינקם מקין עכשיו. לסוף שבעה דורות אני נוקם נקמתי ממנו, שיעמוד למח מבני בניו ויהרגהו. וסוף המקרא שאמר שבעתיים יוקם ונקמת הבל מקין. לימדנו שתחילת מקרא לשון גערה, שלא תהא בריאה מזיקתו, וכיוצא בו ויאמר דוד כל מכה, ולא פרש מה יעשה, ודיבר רק בסוף. כן, רש"י כבר הולך איתנו למקומות רבים, אתם רואים שרש"י למד תנ"ך את הכל, הוא מביא גם את ספר שמואל, והוא מביא גם את ספר דברי הימים, אצל רש"י התנ"ך הוא לא מגולגל בראשו, כמו כדור אחד, והוא מקדרר אותו מספר לספר. בואו נחזור רגע לענייננו, רש"י אומר פה שני דברים. הוא אומר, לכן כל הורג קין שבעתיים יוקם, לשון גערה. זאת אומרת, לא בקין. לשון גערה במי שיפגע בקין. אני הולך להגן עליך, וישם השם לקין אות, לבלתי הרוג אותו כל מוצאו. יש אות קין, אות הגנה. סמל שאומר, אל תיגעו, הוא מוגן. הוא מוגן במאותרג, נכון? כך קוראים לזה בפוליטיקה. הוא מאותרג, אני שומר עליו. זה החלק הראשון. אבל רש"י שומע פה גם את הדבר שאומר שבעתיים יוקם בלשון הפוכה. ורש"י מערבב פה שני דברים שזה מופלא. רש"י, אתם יודעים, צריך להגיד עכשיו לכבוד בראשית, רש"י ב-75% מהפרשנות שלו, הוא שואב את הכוח שלו מהדרשה. כלומר, ממדרשי ההגדה שלאורך הדורות, מימי התנאים והמוראים,
הוא אסף אותם. הוא אסף אותם והביא אותם לתוך פרשנות התורה שלו, ואני חושב באמת באמת שרש"י בעומק של העומק שלו היה מורה. היה מורה פדגוג דגול, ואני חושב שלא רק הוא היה מורה, הוא היה מורה לילדים. והוא הבין שצריך דברים שמשיבים את הנפש, לספר סיפור, והמדרש יודע לספר סיפור. אז בחלק הראשון, כששואלים מה התשובה של השם לקין, הוא אומר, לכן כל הורי קין ישבתיים הוקם, אל תיגעו בקין. אוקיי, זה פשט. אבל אז רש"י מביא גם מדרש, הוא אומר, שבעתיים יוקם, בעוד שבעה דורות יגיע עונשו של קין. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? רש"י כבר מגלגל אותנו אל הפסוקים הבאים, בואו רק נרוץ את זה ביחד, בסדר? אני אחזור עוד מעט אל הפסוקים של קין עצמו, אבל רק בשביל הפרשנות של רש"י, תנו לי לגלגל איתכם הלאה את הספר, בסדר? קין יש לו דורות, נכון? יש לו ילד שקוראים לו חנוך, אנחנו נדבר על חנוך עוד מעט, חנוך עירד, עירד מחויעל, מחויעל מתושאל, מתושאל למך. למך זה שבעה דורות אחרי קין, הוא הדור השביעי. ולמך לוקח שתי נשים, עדה וצילה, ואז אומר, נכון, יש לנו פה, לא נדבר על זה, על הילדים, לא עכשיו, נדבר בהמשך, על הצאצאים של קין, שזה שבעה דורות, נכון, הדור השביעי זה למך, ואז יש לנו את יבל, יובל, תובל, קין ונעמה, ארבעה בעצם צאצאי הדור השני, הילדים של עדה וצילה, ואז יש שיר, ויאמר למך לנשיו, עדה וצילה, שמען הקולי, נשי למך, האזנה אמרתי, נכון? זה כמו, האזינו השמיים, והדבר, אבל תשמע הארץ אמרי פי, זה השיר הקדמוני, עדה וצילה, שמען הקולי, תחשבו, יושב באיזה מערה קדמונית, יושב לו למך עם שתי נשותיו, והוא אומר, יש לי עכשיו פואטרי סלם, אני רוצה לתאר לכם שיר, חיברתי שיר, מה השיר שחיברת? אז בואו תשמעו, איש הרגתי לפיצי וילד לחבורתי, כי שבעתיים יוקם קין ולמך 77. זהו, שבעתיים יוקם קין ולמך 77. אז מה זה הדבר הזה? למה הוא מתכוון? אומר המדרש, וזה מה שרש"י בעצם הביא לנו כאן, כשהוא אומר, כי איש הרגתי לפיצי, הוא רוצה להגיד שלמך, שהוא הצאצא מהדור השביעי, נכון? הדור השביעי, הוא זה שהרג את קין. עד ימי, כלומר קין, לא, הטענה בעצם שאומרים לנו פה, שהוא לא מת מוות טבעי קין, בסדר? שזה דבר מדהים, נכון? קין מתקדם, עד שהוא מגיע לכאן, וכשהוא מגיע לכאן, אז מספר לנו את הסוד הגדול למך, אני הרגתי, כן, אני הרגתי את, כן, שבעתיים יוקם, זה אני, בסדר? אוקיי, זה מין טענה של מדרש, בסדר? טענה של מדרש, אנחנו לא נעסוק עם זה עכשיו, אבל זה מה שרש"י לקח אותנו עכשיו, כשאנחנו היינו בפרק ד', נכון? כשהיינו בסיפור הראשון, של תחילת התגובה של השם לקין, הוא אומר לו, אני מגן עליך, אני נותן לך עוד קין, נכון? עוד קין, ואף אחד לא יפגע בך. ועכשיו, זהו. עד עכשיו הייתי במבט של סיום סיפור נפילת הפנים, הצעקה של הקדוש ברוך הוא אל קין, אי אבל אחיך, ו... מענה קין השומר אחי אנוכי, העונש הוא מקבל של נא ונא תהיה בארץ, הצעקה שלו של גדול עווני מנשוא, והתשובה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, עוד קין. עד כאן אתם איתי, הכל בסדר. עכשיו נתחיל. פסוק ט"ז וי"ז. בואו נסתכל על הפסוקים בפנים, בסדר? ט"ז וי"ז, תסתכלו איתי בפנים, בסדר? ויצא קין מלפני אדוני. וישב בארץ נוד, קדמת עדן, וידע קין את אשתו, ותער ותלד את חנוך, ויהי בונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. אני עוצר פה. תשימו לב לשני דברים. א', שני פעלים, ויצא קין מלפני השם, וישב
בארץ נוד, קדמת עדן. אני רוצה לגלגל אחורה, בסדר, כלומר למעלה, את סיפור התורה, שיש לנו, בסדר, שהאדם מגורש מגן העדן, בסדר? וישלחהו השם אלוהים מגן עדן לעבוד את האדמה, ויגרש את האדם, וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים, ואת להט החרב המתהפכת. עכשיו אני שואל, אז איפה נמצא האדם? האדם, אני מתכוון אדם וחווה, כתוב, נכון, ויגרש את האדם, וישכן מקדם לגן עדן את הקרובים ואת להט החרב המתהפכת. מקדם הכוונה ממזרח. אז תנסו לצייר תמונה של מערב ומזרח. במערב נמצא העדן, ובמזרח, מקדם לגן עדן, יש גדר הפרדה, יש שער עם להט חרב מתהפכת, לשמור את דרך עץ החיים. האדם הולך מזרחה. האדם הולך מזרחה מקדם לגן עדן. ואז נולדים הילדים, ואז יש רצח. אני חוזר אל הפסוק שלנו, מה קורה עם קין? ויצא קין מלפני אדוני, וישב בארץ נוד, קדמת עדן. אז איפה הוא יושב? סגרתי את המסך. איפה הוא יושב כשאומרים לנו שהוא יוצא, נכון? כשאומרים לנו ויצא מלפני השם, וישב בארץ נוד קדמת עדן, הוא הולך עוד יותר מזרחה. זאת אומרת, מלפני השם, צריך להגיד עוד פעם באופן נורא נורא פשוט, מלפני השם זה אומר שהוא מתרחק, מלפני השם. זה ביטוי מאוד מאוד מדויק, נכון? הוא לא ויצא קין לפני השם, אלא מי לפני השם. בואו תדייקו איתי רגע בשפה העברית. ויצא קין מי לפני השם. הוא היה בדיבור עם השם, נכון? ראינו אותו, שהוא מנהל דיאלוג עם השם, למרות שהוא רוצח, מדבר איתו השם. והוא אומר, אני עכשיו יוצא מלפני השם. יוצא מלפני השם זה אמירה מאוד מקטרגת על קין. אומר לנו רשי, שוב רשי, אני אשתף אתכם, כי זה רשי, אני חושב שיחסית די מפורסם, אבל גם מאוד מאוד חשוב. אתם רואים פה בצד שמאל? ויצא קין, יצא בהכנעה כגונב דעת עליונה. מה אומר רשי בעצם? יצא בהכנעה כגונב דעת עליונה. מה זה יצא בהכנעה? איך אתם מבינים את זה? את הביטוי יצא בהכנעה כגונב דעת עליונה. הכנעה זה כאילו בשברון לב. אבל הביטוי גונב דעת עליונה, זה לא ביטוי חיובי, נכון? זה ביטוי שלילי. כשאני אומר על מישהו שהוא גונב דעת, זה ביטוי נגטיבי, נכון? זה בעצם, הוא אומר, אני לא יכול להיות לפניך יותר. אז אני שבור, אני מסולק. אז למה זה נקרא גונב דעת עליונה? הוא כתוב, וישב בארץ נוד קדמת עדן, נכון? הוא נשאר במקום, עוד מעט נדבר על זה, שהוא לא הלך באמת נע ונע תהיה בארץ. כאילו משהו פה השתנה. אין פה תנועת נע ונע תהיה בארץ. אבל רש"י רוצה להגיד שהוא יוצא כגונב דעת עליונה. וצריך לנסות לגעת בביטוי הזה של הגונב דעת עליונה, ולנסות להגיד משהו, מה הוא אומר. אז קודם כל, כמו שאמרתי מקודם, רש"י לא ממציא דברים. רש"י ב-75% מהפירוש שלו, הוא מביא דרשות קדומות של תנאים ואמוראים. אז בואו ניכנס שנייה, היה יהודי נורא נורא מעניין, שקראו לו הרב המזרחי, שהוא כתב פירוש על רש"י לתורה. פירוש שנקרא המזרחי לתורה. ואני רוצה ברשותכם לקרוא מתוך הפירוש שלו את הפירוש לגונב דעת עליונה. אתם רואים פה בצד שמאל? זה הפירוש. ויצא קין, יצק בהכנעה כגונב דעת עליונה. זה ציטוט של רש"י. האותיות המודגשות זה ציטוט רש"י. עכשיו, הפרשנות. בבראשית רבה. בראשית רבה, כידוע לכולם, זה המדרש של דברי חכמי ארץ ישראל בתקופה התלמודית על התורה. על תורה, על ספר בראשית. מדרש בראשית רבה. במאה הרביעית והחמישית לספירה. מהיכן יצא? כלומר, ויצא. מהיכן יצא? רבי יודן, אני קורא פה בצד שמאל, רבי יודן, בשם רבי אייבו, אמר, הפשיל דברים לאחוריו, ויצא כגונב דעת עליונה.
שימו לב לדיוק בלשון, הפשיל דברים, אולי תשימו לב עוד פעם לרשי. רשי אמר יצא בהכנעה, הכנעה זה אדם כנוע, כגונב דעת עליונה. רבי יהודן, שזה המקור של רשי, הוא לא אומר הכנעה, הוא אומר הפשיל דברים לאחוריו, ויצא כגונב דעת עליונה. רבי אלעזר אומר, יצא, תופס פניו ומיצר. ואם לא כך, וילך קין מלפני השם מבעיה, היה צריך להיות כתוב וילך. מה זה ויצא? מה זה ויצא? לא שייך יציאה, אלא מהמקום המוקף, כמו ויצא מאים פרעו בחורי אף. אך יצא יצא, אבל מלפני השם, שאין שם מקום מוקף, אינו נופל בו אלא לשון הליכה. הוא אומר פה טענה מרתקת, מרתקת. מה הוא בעצם אומר? אני סוגר את המסך. ויצא מלפני המקום המוגן. כל עוד היה לו דיבור עם השם, אז הוא נמצא בפנים. הוא נמצא בפנים. כדי להגיד ויצא, אני צריך לצאת מבית, אני צריך לצאת מהקשר, אני צריך לצאת מאיזו סיטואציה. אני לא יכול להגיד, אני הולך, סתם. לא. ויצא קין, ולכן הוא אומר, ורש"י עשה פה קומבינציה נפלאה. הוא יצא בהכנעה, זאת אומרת, הוא מגורש, הוא בסוף מגורש מהדיבור מלפני השם. אבל עשה, הוא אומר, כגונב דעת עליונה. זאת אומרת, ליבו לא נשבר, אלא רק עשה עצמו כליבו נשבר. זו פרשנות כל כך מרתקת על קין, לנסות להבין מה עובר על קין. עכשיו בואו ניכנס עוד יותר פנימה, בסדר? ברשותכם, בואו ניכנס. אני מזכיר לכם, ניכנס, אתם יודעים מה, דרך הפסוקים עצמם, דרך הפסוקים עצמם. אנחנו קוראים מה העונש? מה העונש? בסדר? ארור אתה מן האדמה. ארור אתה מן האדמה זה אומר, האדמה ואתה לא נדבקים יותר. אני מזכיר לכם שקין הוא עובד אדמה. קין הוא איש שדה, הוא עובד אדמה. ארור אתה מן האדמה. אם אתה תעבוד את האדמה, לא תוספת את כוחה לך. ולכן מה? ולכן מה? נע ונד, תהיה בארץ. זה העונש. אם אתה לא עובד אדמה, אז ממה אתה חי? נע ונד. נע ונד, תנסו לחוות איתי רגע את התנועה הפיזית אפילו. כלומר, הנפשית בוודאי, אבל תנועת הנע ונד תהיה בארץ. זה בעצם התמצית, אפשר להגיד, של העונש שאומר השם לקין. נע ונד תהיה בארץ, הוא אומר לו מה? הוא אומר לו שני דברים, גם נע וגם נד. אין לך מקום שאתה תחיה, אין לך בית, אין לך זהות, אין לך שייכות, אין לך מקום, אין לך מקום, אתה לא שייך לשום מקום. זה המשמעות של נע, כלומר, כל הזמן בתנועה וכל הזמן בנדודים. תנועה, מה ההבדל בין נע ונד? אני חושב שנד זה יותר מלשון של אולי מנודה, כן? זה רחוק, נכון? ונד זה עצב. זה עצב גדול, לנוע זה דבר אחד, נכון? אנחנו אומרים בתפילות הימים הנוראים שסיימנו עכשיו, אומרים מי ינוח ומי ינוע. לנוע זה קשה כל כך, אבל לנוד זה כמו אני נודד, זה רחוק, רחוק, רחוק מן הבית. כך אני שומע את המילים של נד, זה לנוע ולהיות רחוק. זה שני דברים שהם לאו דווקא אותו דבר. כך אני חווה את הנע ונד. תהיה בארץ, אתה תהיה מרוחק, זה כמו מנודה, זה כמו מנודה. אתה גם תהיה בתנועה וגם תהיה מרוחק. ככה אני שומע את הנע ונד, את שתי התנועות האלה של עונשו הקשה הקשה של קין. ועל זה באמת אומר קין, גדול עווני מנשוא, אני לא עומד בדבר הזה. גירשת אותי מפניך, מפניך הסתר, גירשת אותי מהאדמה. זאת אומרת, אין לי אדמה, אין לי את פניך, כל רואי, כל מוציא, יארגני. אני תמיד יהיה זר, אני תמיד, כללה כל כך קשה, הנע ונד הזאת, וזה בצדק, נו, הצעקה של קין היא רצינית, נכון? גירשת אותי מהאדמה, מפניך עשיתי, והייתי נע ונד. כלומר, אם אני לוקח את כל החבילה כולה, בלי אדמה, בלי פני האלוהים, ונע ונד בארץ, אני גמור. ולכן, אז יש עוד קין, אומר לו השם, נכון? אני שם לך עוד קין. מה עושה עוד קין? לבלתי ארכות אותו כל מוצאו. אוקיי, אבל מה עכשיו עושה קין? ויצא קין מלפני אדוני וישב בארץ נוד קדמת עדן.
אז קודם כל דיברנו על פעלים, דיברנו על ויצא, נכון? קודם כל הדגשנו את הפרשנות שאומרים לנו מה זה ויצא, אוקיי, הבנו שויצא זה מלפני השם, זאת אומרת, אם אני לוקח את סל כל האנישה שאומרת, אתה לא תהיה קשור להשם, אתה לא תהיה קשור לאדמה ותהיה נאבנד. צריך לקחו את זה כשלושה דברים. אז הדבר הראשון, ויצא קין מלפני השם. הוא איבד את הקשר עם השם. זה הדבר הנורא. הדבר השני, יש לנו אדמה, והדבר השלישי, יש לנו נאבנד תהיה בארץ. וישב בארץ נוד כתוב. מה זה אומר וישב בארץ נוד? תחשבו מה זה. זה בדיוק הפוך מנע, נכון? אם אני צריך להגיד מה הקונטרסט, מה הקונטרסט בשפה שלנו, מה הקונטרסט למושג של לנוע זה להיות נייח, נכון? ככה אנחנו מדברים, נכון? יש לנו טלפון נייד וטלפון נייח. אנחנו מדברים על לנוע ולנוח. אז כשאנחנו קוראים את הפועל וישב, אני מבין שהוא בעצם שינה, אני לא יודע איך הוא עשה את זה. העונש שלו היה נע, והוא אומר, אני לא נע. אבל מה כן? אני מרוחק. אתם זוכרים, נע זה התנועה, ונכון, נע ונד, נד זה המנודה, זה המרוחק. אז איפה הוא יושב? הוא יושב בקדמת עדן, בארץ נוד. אתם שומעים כמוני את הקשר בין נד ונוד? זאת אומרת, הוא בעצם נודד רחוק, אבל חי בקרקע, חי במקום. אז עכשיו מגיע החלק השלישי. בגלל שההבטחה האלוהית אומרת לו, אם אתה תנסה לגעת עוד פעם באדמה, ארורה האדמה בעבוריך. אם אתה תנסה, היא תעלה לך רק קוצים ודרדר, אתה לא תצליח. אין, אתה והאדמה לא תהיו ביחד יותר. זאת היא אמירה מאוד רצינית, ולכן מגיע הפסוק הבא. הפסוק הבא בעצם מנסה לברר מה קרה עם קין. אז קודם כל אמרנו, ויצא מלפני השם, הוא התרחק, הוא יושב במקום לנוע, וישב בארץ נוד קדמת עדן, ואז הפסוק הבא, וידע קין את אשתו, וטהר, ותלד את חנוך, והיא בונה עיר, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. עוד פעם את הפסוק, בסדר? תשימו לב לפעלים. וידע קין, ואז אשתו הרה ויולדת את חנוך. והיא בונה עיר. הנה הפועל הבא, בונה עיר. ומי בונה את העיר? כסותו רצה להגיד שמי שבנה את העיר היה חנוך, אבל אני חושב שהפרשנות הפשוטה, ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך, נכון? שכל הפסוק, אני סוגר את המסך, שכל הפסוק הולך ישירות אל מי? אל קין. קין נמצא עכשיו במקום. למקום קוראים ארץ נוד. הוא לא נע, אבל הוא רחוק. הוא רחוק מהשם, הוא רחוק, נכון, הוא יוצא מקדמת, נכון, מלפני השם, קדמת עדן. זאת אומרת, הוא נמצא במקום מאוד מאוד רחוק, והוא בונה עיר. הוא בונה עיר וקורא את שם העיר כשם בנו, חנוך. אז עכשיו הזמן שלנו הוא קצת לעצור. ולהגיד מה קורה לאיש האדמה שמגורש מן האדמה. מה קורה לאיש שהוא היה הסמל של, אני חושב שזה היה התגשמות הרצון האלוהי, שאומר, אתה תלך לעבוד את האדמה, נכון? זה היה תכלית האדם שנברא בתחילת בראשית, לעבוד את האדמה אשר לוקח משם, והאדם הזה שנהיה קין, הפך להיות הרוצח שמילא את האדמה בדם, והוא מגורש מן האדמה, ואז הוא בונה עיר. בקריאה הזאת, אני מקווה שאתם חווים את זה יחד איתי, בקריאה הזאת הוא הופך להיות בעצם לא רק המנותק מן האדמה, אלא האורבני הראשון. העיר שהוא בונה היא בעצם הקשר האינטימי של אדם שמייצר איזושהי תנועה חברתית, שהיא לא קשורה לעבודת האדמה. הוא בונה עיר, שעוד מעט נדבר על המשמעות של לקרוא לעיר על שם בנו, על שם בנו חנוך, שזה דבר מעניין. אבל עוד לא נדבר שם, אני רוצה לדבר עוד קודם כל על עצם הרעיון שהוא בונה עיר. המשמעות הזאת שהוא בונה עיר.
אז אני רוצה לפתוח את המחשבה הזאת על העירוניות של קין, על המעבר מהאדמה לעיר, כן, מהכפר לעיר, לחוויה העירונית הראשונה שיש לנו באנושות, בקיצור תולדות האנושות. אני רוצה להזמין את הרמב"ן, את רבי משה בן נחמן, לבאר לנו את המבט שלו אל העירוניות של קין. אתם איתי בצד שמאל של המסך? והיא בונה עיר. ויקרא שם העיר כשם בנו חנוך. מתחילה היה חושב להיות ערירי בעוונו. זאת אומרת, ההסתלקות של קין מהעולם. הוא אומר, אני לא ראוי לחיות. חשב להיות ערירי בעוונו. אחרי שנולד לו זרע, החל לבנות עיר. להיות בנו יושב בה. ובעבור כי הוא ארור, ומעשיו לא יצליחו, קראו חנוך להגיד כי לא בנאה לעצמו, כי הוא אין לו עיר ומושב בארץ, כי נע ונדו, אבל יהיה הבניין לחנוך, וכאילו חנוך בנאה לנפשו, ומפני שלא אמר ויבן עיר, נכון, לא כתוב ויבן, אלא כתוב ויהי בונה עיר, למשל, כתוב על נינווה, ויבן את נינווה, ויבנו בני גד את דיבון. אומר הרמב"ן, כאן לא כתוב ויבן, אלא כתוב ויהי בונה, יורה, כי היה כל ימיו בונה העיר. כי מעשיו ארורים, יבנה מעט בתורח ועמל, וינוע, וינוד מן המקום ההוא, ויחזור שם, ויבנה מעט, ולא יצליח את דרכיו. ונכתבו תולדות קין ומעשיו להודיע, כי השם ערך אפיים, העריך לו, כי הוליד בנים ובני בנים, והזכיר כי פוקד עוון אבות על בנים, ונכרת זרעו. ורבותינו אמרו שחי שנים רבות ומת במבול, ולא הוריד שיבתו בשלום שאול, רק ראה בקרת כל זרעו. בסדר, זה כבר הוא מדבר על העונש שלו. אני סוגר שנייה את המסך. רמב"ן באמת מרגש. מה הוא בעצם אומר? האיש העבריין, הרוצח, קין, נשאר בדיכאון עמוק. חטאתי, אומר דוד המלך בתהילים, חטאתי נגדי תמיד. לא מצליח לברוח מן החטא. חטאתי נגדי תמיד, זאת התפיסה שאומרת, לאן שאני לא הולך, החטא הולך איתי. הדם נמצא כל הזמן כאן. כל דמי אחיך הזועקים מלווים את קין בכל דרכיו. הוא בעצם היה איש מיואש שלקח ברצינות את הנע ונד תהיה בארץ. אבל אז נולד לו בן. איך נולד לו בן? נולד לו בן. הוא ידע, אישה, נכון? הוא הייתה לו, עכשיו אנחנו לא שואלים בדיוק איך היסטורית, נכון? אל תשאלו אותי. איך, הרי הוא היה לבד בעולם, נכון? היה אדם, חווה וקין. אז איך פתאום לקין נולדה, הוא מצא אישה? אני רוצה להגיד, אני אף פעם לא שואל את החלק הזה של התנ״ך, שאלות היסטוריות וארכיאולוגיות וריאליות. אני לא שם. אני יודע, יש חלק מכם שנורא מעצבן אותם. זה לא יכול להיות, תסביר לי. אז מה עושה המדרש? הוא אומר, לקין נולדה תאומה, ולהבל נולדה תאומה. אז קין נשא את תאומתו של הבל. יש כל מיני מילוי חורים כאלה, למי שנורא חשוב את החלק הזה של התנ״ך להפוך להיסטוריה. לי זה לא חשוב. אני חווה את זה כמות שזה כספרות. בסדר? סגרתי את זה? אוקיי. עכשיו, בתוך הדבר הזה, הייתה לו אישה, ונולד לו ילד, ואז בשביל הילד הוא עושה את הכל. זה מה שאומר רמב"ן, זה לא בשבילו. הוא בונה את העיר, כל החיים שלו, ויהי בונה עיר, לא כתוב ויהי בן עיר, זה לא איזה משהו של פרויקט שהוא עושה ומצליח, לא. ויהי בונה עיר, ועוד פעם ויהי בונה עיר, ועוד פעם ויהי בונה עיר, כל החיים שלו לאט, לאט בונה, ונע, ונד, זה מין אדם שחטאתו מלווה אותו, ובשביל הילד הוא יעשה את מה שהוא יכול לעשות, והוא קורא לעיר על שם בנו חנוך, ואז באים הצאצאים שלו, והוא כלום, הוא בעצם חייו נגמרו ביום שהוא רצח את אחיו. זה מה שטוען הרמב"ן. זה רמב"ן נורא מטלטל. אני צריך להגיד, אני חושב שראוי להגיד, שיש גם כאב נורא גדול ברמב"ן הזה. הרמב"ן הזה הוא בעצם מתאר את האדם השופך דם כמו, כן, ממש ככה, בפשטות, כמו קין,
שאין לו מחילה לעולם. אין לו מחילה במובן הזה שאומר, מה שאתה לא תעשה, זה ילווה אותך תמיד. זה ילווה אותך תמיד, כי אתה בעצם אתה הרוצח. ואי בונה עיר, זה מה שהוא אומר. אוקיי. זה הדבר הראשון. בסדר? עכשיו, פרשנות אחרת לגמרי, לגמרי. אני אלך לשתי קומות של פרשנות. קודם כל, אני אלך לפירוש מ-16 בפולין, פרשן שקוראים לו הכלי יקר, ואני אפתח את זה ברשותכם כדי לראות את דבריו, בסדר? הוא אומר כך, ויהי בונה עיר, אתם רואים בצד שמאל של המסך? רבים אמרו, לתכלית מה בנה קין עיר? הרי הוא היה האדם השלישי על פני כל הארץ. מה צריך עיר? גם קשה שאדם יחיד יבנה עיר, מבלי עזר רבים, מבלי כלי מלאכה. ואז הוא אומר, עיר זה קבוצת בתים, זה לא בית אחד. ואז הוא מביא את אחד מפרשני המדרש. ידענו כי קדמוני בני אדם, היה להם נקרות סלעים וחורי אפר, וכיפים למחסה ולמסתור מזרם וממטר. ועד היום נמצאים כאלה לרוב במדינות אסיה, והם כעת מעין יושב, ובמדינות אפריקה עדיין יושבי מערות נקראים טרוגולדיטים, ואז ביידיש איזו מילה, הלן בבאנר חווייסבוס, לא מבין. הוא מסתבר כי קין היה הראשון אשר הכין מערה כזאת לו למשפחתו, והיא הייתה נקראת עיר בלשון עברי בהנחתה הראשונה, כאשר עדיין נקראת כן בלשון ערבי. ונשאר השם עיר גם אחרי אשר החלו לבנות בתים על פני הארץ. בסדר? וייתכן כי כן טעם בעיר מצור, כלומר, כאילו אני בעיר מצור, כי לא בסדר, ואז הוא מביא את דוד וכו'. מה הוא בעצם רוצה להגיד לכם? אני סוגר שניית המסך. מה הוא רוצה להגיד לכם? הוא רוצה להגיד שבאמת מבחינה ריאלית, מה פתאום לבנות עיר? אז הוא אומר, זה לא, כאילו, הוא שואל את השאלות הריאליות, הדרשן הזה. אז הוא אומר, מה הוא בונה עיר? הוא בעצם נכנס למערה, הוא נכנס לאיזושהי מציאות של האדם הקדמון, מערות האדם הקדמון, ככה הוא רוצה, והוא קורא לזה על שם בנו. מה הוא הרוויח בפירוש שלו בעצם? אני אגיד את זה כך. הוא רוצה להגיד שקין נכנס לסביבה חברתית, בשונה מהפירוש של הרמב"ן, שאומר שקין עושה את מה שהוא עושה בשביל הבן שלו, כי אין לו שום עניין. בפרשנות של הדרשן הזה, אנחנו מדברים עכשיו על קין שמתחיל לייצר קהילה. עכשיו, מה זה קהילה? בסדר? כשאתם שואלים את אתכם, מה זו קהילה? איך נראית קהילה? מה הממדים כשאנחנו מדברים על קהילה? אז אומר, קהילה זה מתחיל קודם כל בחוויה המאוד מאוד אינטימית שלך בחוג המשפחה. אתה נמצא במעגל משפחתי, וזוהי הקהילה שלך. שם אתה חווה את הקהילה, וזה העיר שלך. גם אם אתה חי במערה, המערה הזאת היא בעצם הקיום שלך בתוך המציאות הקהילתית. איש, אישה, ילד, זאת הקהילה. וככה מתוך הקהילה הזאת, אתה מתחיל לחוות את החוויה של האיש שמגורש מכל האדמה, ושאנחנו אומרים אליו, נע ונע תהיה בארץ, אז המענה לנע ונע תהיה בארץ, מהו? יהיה לך קהילה. יהיה לך קהילה, איש, אישה, ילד ועיר. עיר, הוא אומר, גם מערה. גם מערה בהקשר הזה, זה יהיה עיר. זאת הפרשנות שמציע לנו ככה הכלי יקר. ועכשיו אני רוצה לעבור לפרשנות של הרב שמשון רפאל הירש. עכשיו תראו, אתם יודעים, אני משתמש הרבה בספריה, ובספריה הביאו את הפירוש של הרב הירש במקור בשפה הגרמנית. מי שמאפשרת לי לקרוא את זה בעברית, זה התרגום שהביאה נחמה ליבוביץ' בפירוש שלה, ולשמחתי בספריה הם מביאים גם את נחמה ליבוביץ'. אז אני רוצה, אני פותח בגיליונות של נחמה, בסדר? על הבונה עיר, בסדר? והיא מביאה לנו, אתם רואים בצד שמאל? היא מביאה לנו פרשנים רבים, וכאן אני רוצה את הרב הירש. תסתכלו בבקשה יחד איתי בצד שמאל של המסך. אין הוא אומר ויבן עיר, אלא ויהי בונה עיר. אתם זוכרים שזה בדיוק מה ששם את עינו גם הרמב"ן, נכון? מה היה המענה של הרמב"ן? הרמב"ן אמר, ויהי בונה עיר, הוא כל חייו בנה את העיר לאט לאט ובלי הצלחה. לעומת ויבן עיר, שזה מישהו
פרויקטור שמתחיל וגומר. אומר הרש"ר הירש, הרב שמשון רפאל הירש, אומר משהו אחר לגמרי. עם קין החלה שאיפה חדשה. העיר, כן, החוויה האורבנית, מתחילה אצל קין. קין היה תלוש מן הקרקע, מנושל מן השדה, עזוב מאת השם ומנודה מחברת האדם. נכון, זה כל מה שאני ניסיתי מקודם, אני סוגר את המסך. הרש"ר הירש מביא ככה בתמצית את כל מה שניסיתי להגיד קודם, מהי חבילת העונש שקיבל קין. מגורש מן האדמה, מגורש מלפני השם, נע ונע תהיה בארץ, מגורש מחברת בני אדם. לא אדם, לא אלוהים ולא אדמה. שיהיה לך בהצלחה. מתוך הענישה, באמת, הנוראה הזאת, אז קודם כל הוא יוצא מלפני השם, נכון? בהכנעה יוצא מלפני השם. רש"י אומר, גונב דעת עליונה. הוא לא יחזור לאדמה. אומר הרש"ר הירש, אני חוזר ופותח עוד פעם את המקור, אומר הרש"ר הירש, מה עוד נותר לו? הוא נותר לעצמו. נותרו כוחותיו הרוחניים והכישרונות הטמונים באישיותו. איזה דבר, יושב יהודי במאה ה-19, אני צריך להגיד, לפני פרויד, לפני כל הפסיכולוגיה המודרנית, יושב הרב שמשון רפאל הירש, איש חינוך, היה כל ימיו איש חינוך, יושב ואומר, גם כשאתה נמצא בעונש הכי קשה שלך, מרוחק מאלוהים, מרוחק מאדמה, מרוחק מבני אדם, אתה יושב ואומר, מאין יבוא עזרי? אומר הרב שמשון רפאל הירש, תתבונן יותר טוב, אתה נשארת, וכל עוד נשמת אלוה באבך, יש לך יכולת להניע את עצמך למשהו של חיים. וזה הרגע שבו קין מתחיל לפעול. אני ממשיך את הקריאה שלו. נותרו כוחותיו הרוחניים, הכישרונות הטמונים באישיותו. התוצאה הטבעית הייתה להיות בונה עיר. ועכשיו הוא מסביר את תפיסה העירונית שלו, כן, הוא גר בפרנקפורט, תחשבו בגרמניה. העיר בניגוד לכפר, תלושה מן הקרקע, מנותקת מן החקלאות, יושביה מתפרנסים מכוחות האדם. התוצרת החקלאית מגיעה לערים, ושם יעבדוה בהתאם לצורכי האדם. האומנות והתעשייה מטביעים עליה את חותם השכל האנושי, הכוח, הרוח והכישרון הם במרכאות שדות. כלומר, אין שדות. מה יש? יש שכל. יש חיים רוחניים. יש יצירה. יש כישרון. הם השדות ליושבי הערים. והם הולכים ומתפתחים כפי שיסופר מיד להלן. הכפר שקוד על תרבות הקרקע, והעיר על תרבות האדם. הכוחות הנמים באדם מתעוררים בעיר. שימו לב, הכוחות הנמים באדם מתעוררים בעיר, כביכול האדם נאור, והפסוק מתקיים פשוטו כמשמעו. פסוק מתהילים, מזמור עין ב', ויציצו מעיר כעשב הארץ. האדם יפרח בעיר כעשב השדה. ניגוד זה, שבין עיר לכפר מתגלג גם בחוקים מאוחרים יותר. שבט לוי לא נוטל חלק בקרקע, הוא זכה בערי לוים. הרוצח הוגלה מאדמת קודש כדרך שקין גורש, והוא גלה לערי מקלט. וכך בתי ערי חומה נידונים כתלושים מן הקרקע. הם עוברים לצמיתות כנכסי דניידי. לפיכך, אופייני הדבר, שהעיר הראשונה נוסדה על ידי קין, תלוש מן הקרקע, תלוי רק בעצמו. עם הולדת בנו הראשון, ראה צורך לבסס את עתידו. לא הייתה לו דרך אחרת, אלא להיות בונה עיר. תשמעו, זה מרהיב. אני לא יודע איך אתם חווים את זה, אבל זאת קריאה מדהימה של איש עירוני. אני לא יודע אם הוא בכלל הכיר חקלאים יהודים. במאה ה-19 כבר היו, אתם יודעים, ברוסיה היו מושבות, בתנועה הציונית עוד לא התחילה להיוולד,
אבל היו כבר כל מיני עיקרים ראשונים שחיפשו את הקשר לאדמה. עכשיו תראו את הדבר המדהים הזה. אנחנו יודעים שאנחנו חיים פה בתנועה הציונית, יונקים מהמהפכה הגדולה של שיבה לאדמה, שיבה לקרקע, שיבה לשנות העבודה של ששת שנים תעבוד, נכון? כי תבוא אל הארץ ונתעתם כל עץ. החוויה הזאת של אדמה ואדמה ואדמה. יושב הרב שמשון רפאל הירש אי שם בפרנקפורט ואומר, האדם שמייצר את החוויה האנושית העירונית, זוהי השדה ויציצו כפריה, נכון? העיר היא היצירה של השדה של האדם העירוני. איזה חוויה מטורפת. כלומר, אנחנו גם יכולים אבל להגיד הפוך. מה קורה לעיר? נכון, האדם בונה, האדם יוצר. אמרנו באדמה, אתם זוכרים, קין, הראשון, כשהוא התחיל את דרכו קין, מה הוא עשה? הוא הביא מביקורי אדמתו מנחה להשם. זאת אומרת, התודעה שלו הייתה, אני זורע זרע באדמה, והזרע הזה מייצר פרי, והפרי הזה, אני אומר, להשם הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה, הכל של השם, ואני מביא מנחת ביקורים, אני מביא את זה להשם. התודעה היא תודעה של תלות, התודעה היא של אמונה גדולה. כשאדם חי בתוך אדמה שהוא תלוי, הנה עכשיו אנחנו עוד בין משיב הרוח ומוריד הגשם לבין ותן טל ומטר, נכון? עוד לפני הבקשה לגשם, אנחנו כבר מריחים את הגשם ואנחנו אומרים גשם בו. אנחנו יודעים את התלות של החקלאי בחסדי שמיים, במים שיבואו ויזובו את עצמם לתוך האדמה. מה קורה לעירוני? מה קורה לחוויה של האדם שהופך להיות בעצם היוצר הגדול של היצירה הגדולה, כמו שהוא מתאר את זה, תלוש מן הקרקע, אומר הרב הירש, ויציצו מאיר כעשב הארץ. האדם הזה, אומר הרב הירש, הוא הקין החדש, שהוא מבטא את התרבות, את הכוחות שמתעוררים באדם. ואני שואל אתכם, כשאתם מקשיבים עכשיו לרב הירש, האם הוא קורא את זה בתור שיר הלל, או בתור איזושהי תנועת הסתלקות של האדם? אני, ככה פרשנות שאני חווה את הירש, את הרב הירש, אני חווה אותו בתור שיר הלל לאורבניות. שיר הלל לאדם שהופך את העיר ליצירת כפיו, והופך את העונש הנורא של נע ונע תהיה בארץ, יושב בקדמת עדן בארץ נוד, ובונה עיר. בונה עיר והופך את הרוח הגדולה שלו לברת ממש. והיא בונה עיר. ככה קורא את זה הרב הירש. עכשיו, זה נורא נורא קשה. זה נורא קשה בגלל שאנחנו יודעים שהחוויה האורבנית גם מנתקת נורא. החוויה האורבנית יוצרת המון המון תיעוס. אנחנו מדברים היום על סטארט-אפ ניישן, אנחנו מדברים היום על הגאונות של מדינת ישראל, לייצר מיזמים של הייטק, לייצר המון המון רוח, אבל גם תלישות מן הקרקע. מה המשמעות של תלישות מן הקרקע? מה המשמעות שאתה חי בתוך איזו סביבה שהיא רק עיר ללא אדמה? מה המשמעות של חברה חקלאית לחברה אורבנית? מה המשמעות של הלובי החקלאי למדינת ישראל? אלה שאלות כבדות, רציניות, אמיתיות, שאני רק מאיר אותם ולא נוגע בהם. אבל אני רק אסיים בהערה קטנה. הוא בונה עיר, והי בונה עיר, ויקרא קין, שם העיר כשם בנו חנוך. עכשיו, זה דבר שאנחנו יודעים לאורך כל ההיסטוריה, נכון? אנשים קראו לטבריה על שם טיבריוס וקיסריה ורומא, שם רומליוס, נכון? תמיד קוראים על שם. אבל הקריאה על שם הזאת יכולה גם להביא לבלבול נורא גדול. האם זה מבטא את האחריות של קין, שפתאום הוא אומר, אני איש קהילה ויש לי בן, ואני קורא על שם בני חנוך, או שזה מתאר עוד פעם את ההשתלטות של האדם על פני האדמה, אני בונה עיר, והחנוך שהוא בני, הוא הופך להיות שם העיר, וזה אומר, עוד פעם קניתי, עוד פעם עשיתי, עוד פעם יצרתי, והאדם ידמה את עצמו לאלוה. איפה נפגוש את זה? בשבת הבאה. בשבת הבאה נראה את האנשים שבונים את מגדל בבל, ועושים להם שם. אז תחזיקו בראש רק את המושג הזה של חנוך. יש חנוך, אני יודע, חנוך, אתה מקשיב לי עכשיו לשיעור, ואתה שואל, רגע, מה אתה אומר על חנוך? אז יש חנוך של קין, שהוא בעצם העיר הראשונה, ואז אתה שואל את עצמך,
האם זה ברכה או קללה? האם זה שגב של האדם או השתלטות של האדם? איך לפרש את זה? אני מניח בצד, אבל יש גם חנוך, דור שביעי משת. שת, שזה מה שנולד, הבן שנולד אחרי הבל, הבן הבא, גם לו יש חנוך. וחנוך ההוא הוא אחר. איננו, כי לקח אותו האלוהים. הוא בימי חנוך אוכל לקרוא בשם השם. זה משהו אחר לגמרי. חנוך ההוא של שת, זאת מציאות הרבה הרבה יותר שמימית. אז יש חנוך כזה, ויש חנוך, יש חנוך של עיר, ויש חנוך של לקחו האלוהים, ובין זה לזה אנחנו נפרדים לשבת שלום. אני רוצה רק להזכיר לכולכם בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו, ממש ממש עכשיו, יוצאים לשבוע שהכותרת שלו זה הנביאים באים. הנביאים באים, אנחנו מזמינים את כל מי שיכול, בכל הארץ, בכל המסגרות בעולם, לבוא איתנו לספר יהושע ולהזמין את התנועה של קריאה ב-929. יחד עם המהלך הזה, אנחנו גם יוצאים לגיוס של משאבים, כדי שנוכל לממש את כל החלומות והרצונות והתוכניות שלנו, שנניע את העגלה הזאת של 929 לכל מקום שאפשר. אז אתם מתבקשים פשוט לתת את עצמכם, לתת את אנשי הקשר שלכם, לשתף, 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 ובכוחות משותפים אנחנו נצליח באמת להשתדל ביחד לבשם את העולם בטוב. שבת שלום, להתראות, קבלת שבת מחר.